באמת, לא באמת, אבל אני מאמין שאני מצא כזה, אנחנו יכולים לעשות מתוך הערה גדולה, עם אור, בקליות, בכיף, כל בוקר מתכונן ל-15 שעות עבודה שלנו. עם כל הכוח, לשמור את הכוח ואת האנרגיה בגוף, ללכת מסצנה לסצנה, לרוקן את הראש שלנו משטויות, להיות ביחד, יד ביד, להסתכל בעיניים, כל מה שיש לנו להגיד, נלך בצד, נדבר בשקט, נחזור, נגיד מה שיש לנו להגיד לאחרים, יהיו לנו רעיונות אדירים, אני מרגישה את זה שתפרוץ מאיתנו מעיין של, של יצירתיות ועוצמות ופתרונות יצירתיים הכי מדהימים מתוך הקשיים האלה, מתוך שקט ואהבה, ושאף אחד לא יכול לנצח אותנו. אנחנו נעשה את הדבר הכי מדהים, עם כל המגבלות, ובגלל ובכיף עם המגבלות.